בשבוע שעבר הלכה לעולמה אליזבת דרקוצקי, ניצולת השואה שהעלתה למודעות הציבורית את מצבם הקשה של הניצולים בישראל. דרקוצקי נפטרה בגיל 88 ועד סוף ימיה לא קיבלה עזרה מהמדינה. על מצבם של שאר ניצולי השואה יספר כתבנו אלון גור אריה. שלום אלון. שלום יפי. שלום. אל תדאג, במשרד האוצר הרים לבעיה ואני אפתח בכותרת. למשרד האוצר יש תוכנית שתהפוך את ניצולי השואה למיליונרים. אני חושב שכל מה שהם רוצים זה לקבל את הכסף עכשיו. תראה, אפשר לחלק את הכסף עכשיו בין כל הניצולים, אבל אז מה, כמה כל אחד יקבל? 80 שקל בחודש? אבל יש תקציב של 120 מיליון. תחלק 120 מיליון ל-120 אלף ניצולים. נו, זה יוצא. כמה זה יוצא? 1,000 שקל בשנה, 80 שקל בחודש. יאמה, 2.5 שקל ליום, מה אפשר לקנות בזה? סוף שבוע בים המלח? ומה, באוצר חושבים שהניצולים רוצים סוף שבוע באנטליה? לא צריך להיות ציני. האוצר הולך לקראת ניצולי השואה. איך? הם פשוט החליטו שבמקום לחלק עכשיו 120 מיליון ל-120 אלף, הם יחכו קצת שישארו פחות ניצולים. כשמחלקים 120 מיליון ל-60 אלף, כבר הכפלת את הקצבה לכל ניצול. נכון. אני רואה שאתה לא לגמרי הבנת. לא, לא. תן לי להסביר לך. לא, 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 אז אלון, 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 בלי הדגמות, בלי הדגמות, נו, אני מבין, אני מבין, גם אנו, הבנתי, הבנתי. אתה לא מבין, לא, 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 אני מבין. אתה אוהב את זה. טוב, נו, בסדר, אני דווקא מבין, נו, אני מבין שאתה הולך לעשות לי פה בלגן באולפן, נו. הנה. תגיד לי, אתה איזה סוג של סוטה שמסתובב עם מגנטים בכל מקום, תגיד לי? כן. נו. אז תתפוס פה, שים לב. אם האדומים הם הניצולים, והירוקים זה הכסף של משרד האוצר, אז עכשיו מגיע ניצול לבקש את הכסף שמגיע לו. שלום, באתי לקחת את הכסף שמגיע לי. הנה, קח 1,000 שקל, לך הביתה, זהו. מה, בשביל זה נסעתי 3 אוטובוסים? אתה צודק, אדוני. אתה יכול לקחת את הכסף הזה הביתה, או להמשיך איתנו למשחק דאבל ווינר. נזכיר את הכללים למי שלא זוכר. במקום לקחת את הכסף עכשיו, אתה מחכה. בעוד שנה יהיו פחות ניצולי שואה. ובעוד שנתיים... עוד יותר פחות ניצולים, ובעוד 5 שנים יהיו הרבה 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 פחות. עד שבעוד 5 שנים יהיו ממש מעט קצת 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 ניצולים. שיתחלקו בהרבה הרבה כסף, מתנת משרד האוצר. ואם תבחר להישאר איתנו עד הסוף, אולי אתה תהיה הניצול האחרון ותקבל את כל קצבאות ניצולי השואה במדינה! רגע, רגע, ואיך יקראו למשחק הזה? המרוץ המיליון? הישרדות. ומה יהיה בינתיים כל הניצולים האחרים שחיים עכשיו בעוני, אלון? תראה, באוצר טוענים שזה לא כזה קריטי. תראה, אם הם הסתדרו עד עכשיו בלי תרופות, הם הסתדרו עוד קצת. זה לא שהם צריכים עכשיו הליכון כדי לרוץ מהר לקבל את כל הכסף שמחלקים במשרד האוצר. רגע, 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 רגע. החוק לא אומר בדיוק כמה כסף כל ניצול מקבל. זה לא באמת משנה כמה ניצולים יישארו בסוף. נכון, אבל זה גם הגיוני. תראה. כמו שמפעל הפיס הוא תמיד המנצח הגדול בהגרלות שלו, ככה גם משרד האוצר ירוויח כאן. ובסופו של דבר, הכסף של משרד האוצר הוא הכסף של כולנו, שלי, שלך ושלהם. אתה רוצה קצת? ככה, ככה. לא, לא, תשמע, אתה... אתה סוג של סוטה. תודה רבה לאלון גור אריה. תודה רבה.